כשמזמינים אותנו לעשות חיפוי הצלולובי, אנחנו לוקחים את העניין הזה מאוד ברצינות, כי חשוב גם שזה יהיה חזק וגם שזה ייראה יפה. בכל זאת זה בניין מגורים וזה הולך להיות פה בטח איזה שנה, ורוצים משהו שיחזיק ולא יתקמק ויתנפנף. אז דבר ראשון, אנחנו עובדים אך ורק עם סנדוויץ' ולא עם OSB, והסנדוויץ' שלנו 16 מילימטר. אנחנו משקיעים את כל הפינות, אפשר לראות בתוך, מאחורי החומר, משתמשים במעט מאוד זוויות שבעצם לא באמת צריך אותם, אבל ככה ליתר ביטחון. אבל זה לא העניין, הכל ממוגן מאוד מאוד חזק. בחיבורים עצמם של העצים אין זוויות בכלל, זה חיבורים של עץ לעץ. ואנחנו גם ממעטים להשתמש בכל מיני קשירות למעלה כדי שיהיה מקום לעבור, עושים איזה קשירה אחת. אפשר לראות איך זה נראה, זה מסדרון, הנה אפשר לראות פה את הדלת שגם אם היא מחופה, לא יפתחו אותה כמובן, אבל היא מחופה. והחיפוי ברמה מאוד מאוד גבוהה ומוקפדת, זה שזה יראה כמו שצריך וגם יחזיק כמו שצריך, ולא יתחיל להתפרק אחרי זמן קצר.